שלום לכם, תודה שחזרתם. שיעורים קודמים ראינו פעולות שעוזרות לנו לפתור מערכת משוואות לינאריות. הפעם ננסח את הכל בצורה פורמלית. איך אומרים החבר'ה? נפרמל את הנושא. בואו נתחיל. לפעולות האלה אנחנו קוראים פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה. הנה ההגדרה, מה זה פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה? הפעולות הבאות נקראות פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה. אחד, החלפת שורה i עם שורה j. איך נסמן את זה? r, i מתחלף, שימו לב לחץ הדו-כיווני, עם r, j. למה r? נכון, רו r. הנה עוד פעולה שמותר לעשות. הכפלת שורה i בסקלר אלפא שונה מאפס. איך את זה אנחנו נסמן? ראי הופך להיות אלפא ראי. והפעולה האלמנטרית השלישית, הוספה לשורה i כפולה של שורה j, של שורה אחרת. איך את זה אנחנו מסמנים? ראי הופך להיות ראי ועוד אלפא רג'יי. אוי, כדור למדה שואל אותנו, האם גם כאן אלפא שונה מ-0? זוכרים? ב-2 אלפא שונה מ-0. גם כאן אלפא שונה מ-0? ממש לא. למה לא? בואו נחשוב רגע. נניח שאלפא היה 0. מה היה כתוב כאן? רי הופך להיות רי ועוד 0 רי. כלומר, רי הופך להיות רי. לא עשינו כלום. לא לעשות כלום, תמיד מותר. אבל, שוב פעם, שימו לב מה קורה כשכאן Alpha שווה 0.RI הופך להיות 0RI, כלומר,RI הופך להיות ל-0. איפסנו שורה, את זה אסור לעשות. אבל כאן המשמעות היא, לא קרה כלום. אז אם לפעמים אתם מתלבטים, מותר או אסור, תבדקו מה הנזק שזה גרם. אם זה גורם לנזק, לא לתת לאלפא להיות 0. אם זה לא עשה שום דבר, זה לא עשה נזק, מותר לאלפא להיות אפס. ככה אנחנו מחליטים. אני עכשיו טוענת את הדבר הבא, שימו לב, כל פעולה אלמנטרית, אחת, שתיים או שלוש, לכל אחת מהן קיימת פעולה אלמנטרית הפוכה. מה זה אומר פעולה אלמנטרית הפוכה? זה אומר פעולה אלמנטרית שמבטלת את מה שעשינו. ומהי הפעולה שמבטלת? גם היא אלמנטרית, ויותר מזה, מאותו הסוג. כל פעולה אלמנטרית, יש לה פעולה אלמנטרית הפוכה, שמבטלת אותה, והיא גם פעולה אלמנטרית, ומאותו סוג. וואו, בואו נראה את זה רגע. הנה הפעולה האלמנטרית הראשונה, מעכשיו אנחנו כבר מסמנים את זה עם הסימון המוכר, ri מתחלף עם rj איך מבטלים את זה? אם החלפתי בין Ri ל-Rj, איך אני אבטל? נכון, אני אחליף בין Rj ל-Ri. רגע, גם זו פעולה אלמנטרית בדיוק מאותו סוג, החלפת שורות. בואו נראה גם את השנייה. Ri הופך להיות Alpha Ri, זכרו, Alpha שונה מ-0. איך אני אבטל אותה? מאוד פשוט. Ri הופך להיות 1 חלקי Alpha Ri. כפלתם שורה ב-Alpha? תחלקו ב-Alpha, תקבלו. שחזרתם חזרה למה שהיה קודם, אבל לחלק באלפא זה לכפול באחד חלקי אלפא. עשינו פעולה, ביטלנו אותה. איך מבטלים אותה? עם פעולה מסוג של כפל בסקלר. זו פעולה אלמנטרית מאותו סוג בדיוק. בואו נראה גם את הפעולה השלישית. RI הופך להיות RI ועוד אלפא RJ. איך את זה אנחנו מבטלים? נכון, RI מקבל RI פחות אלפא RJ. הוספתם אלפא פעמים? תחסירו אלפא פעמים, חזרתם חזרה למקור. רגע, אז גם זו פעולה אלמנטרית. ומאיזה סוג? זה לא החלפת שורות וזה לא כפל בסקלר. נכון, זה מאותו סוג של הוספת כפולה של שורה אחרת. אז כל פעולה אלמנטרית, יש לה פעולה אלמנטרית הפוכה שמבטלת אותה, וגם היא פעולה אלמנטרית. מאותו סוג. בואו נראה רגע דוגמה. ניקח מטריצה A מסדר 3 על 4 ונבצע עליה קצת פעולות אלמנטריות. על השורות כמובן. הנה A, אני רוצה לעשות R2 הופך להיות R2 פחות 2R1. לשורה השנייה להוסיף מינוס פעמיים השורה הראשונה. מה אני אקבל? בואו נעשה רגע את החשבון. 2 פחות 2, 0, 1 פחות 2 יהיה מינוס 1. שמונה פחות שתיים ייתן לי שש, מינוס שתיים מינוס שתיים ייתן לי מינוס ארבע. והשורה השלישית לא נגעתי בה. הנה, ככה זה נראה. בדיוק המספרים שאמרנו. עכשיו, מתחשק לי לעשות את הפעולה, r3 הופך להיות r3 ועוד r2. ל-r3 אני אחבר את r2. יהיה לי שלוש, אפס, שש ומינוס אחד. שלוש, אפס, שש, ומינוס אחד בשורה השלישית. עכשיו, אני אעשה פעולה אדומה, פעולה הפוכה למה שעשיתי כאן. r שלוש קיבל r 3 ועוד r 2 עכשיו אני אעשה r 3 פחות r 2 אז אני עומדת לבטל את הפעולה הזו. מה, היה, מה תהיה התוצאה? נכון, אני אחזור צעד אחד אחורה. המטריצה הזו, אני אעשה את הפעולה ההפוכה. זה אומר שאני מבטלת את מה שהרגע עשיתי, ולכן אני אחזור חזרה למה שכתוב כאן. 3 פחות 0 זה 3, 0 מינוס מינוס 1 זה 1, 6 פחות 6 זה 0, מינוס 1, מינוס מינוס 4 זה 3. והנה קיבלתי בדיוק את מה שהיה לי כאן. הפעולה האחרונה ביטלה את מה שעשיתי קודם והחזירה אותי, צעד אחד אחורה, מכאן חזרתי חזרה לכאן. רגע, אז אם אני אעשה עכשיו R2 מקבל R2 ועוד שני R1, כלומר את הפעולה ההפוכה ל-R2 מקבל R2 פחות שני R1, אני אגיע מכאן חזרה לכאן, חזרה ל-A. אז ביטלתי, עשיתי שתי פעולות, ביטלתי את השנייה, ביטלתי את הראשונה, חזרתי חזרה ל-A. שימו לב לדבר חשוב. כשאנחנו מבצעים פעולות אלמנטריות על השורות, אנחנו משנים את המטריצה. המטריצה A בוצע בפעולה, קיבלתי מטריצה אחרת. ואז ביצעתי עוד פעולה, קיבלתי מטריצה אחרת. אני משנה את המטריצה. מה אני לא משנה? את הסדר שלה. אבל את המטריצה עצמה שיניתי. לא לשכוח את זה, זו לא אותה מטריצה. לכן, אנחנו לא כותבים פה שוויון, אנחנו עושים פה חיצים. אולי יש לכם מין תחושה כזו שהחיצים האלה הם בכלל לא כתיבה מתמטית. מי שמרגיש ככה, צודק. בהמשך, באחד הפרקים הבאים, אנחנו נראה איך הופכים את החיצים האלה לכתיבה מתמטית. זה יהיה מאוד נחמד ומעניין, אבל יש לנו עוד זמן עד שנגיע לשם. המטריצות, כאמור, מאותו הסדר, אבל לא שוות. אני חוזרת על זה שוב ושוב. כי זה דבר מאוד מאוד מבלבל. מה יוצא לנו מזה? בשביל מה לי לעשות את הפעולות האלה? אז יש הרבה מאוד סיבות למה אנחנו מבצעים פעולות אלמנטריות על מטריצות. אבל לא לשכוח שכרגע אנחנו רוצים לפתור מערכת משוואות לינארית. ומה ראינו בשיעור הקודם? ראינו שבשביל זה אנחנו רוצים לקבל מטריצה מדורגת. אז אנחנו מבצעים את ה... הפעולות האלה במטרה לקבל מטריצה מדורגת. בואו ניתן לזה שם. הנה ההגדרה, A מטריצה M על M, ביצוע פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה נתונה במטרה לקבל מטריצה מדורגת, לתהליך הזה קוראים דירוג או לדרג מטריצה. לדרג מטריצה פירושו, אני אתן לכם מטריצה, אתם תבצעו את הפעולות המותרות מסוג 1, 2 או 3, מה המטרה שלכם? לאן אתם שואפים להגיע? למטריצה מדורגת. Mm, מעניין. ומה קורה אם נרצה לקבל מטריצה קנונית? זוכרים? קנונית היא מדורגת מיוחדת. אנחנו בשקט. כאן נקרא לזה לקנן. למה בשקט? כי אין באמת ביטוי כזה לקנן. אבל זה נורא נוח, זה מקצר לנו את הדיבור. למה לא אומרים לקנן? כי לקנן זה בסך הכל לעשות עוד כמה פעולות דירוג, ולכן זה גם ייקרא לדרג. אבל אנחנו נגיד לקנן כדי שנבין שהשאיפה שלנו בסוף היא לקבל קנונית, ולא סתם מדורגת. מדורגת מיוחדת שהיא קנונית. בואו נראה דוגמה. אני אקח מטריצה שלוש על שלוש ואנחנו ננסה לדרג. למה ננסה? כי עוד לא באמת ראינו והבנו איך עושים את זה. אבל בואו ננסה. הנה מטריצה, 1, 2, מינוס -2, 2, 2, 2, 6, 0, 4, 9. מה זה אומר מדורגת? מספר האפסים משמאל הולך וגדל משורה לשורה. אהה, אני רואה שפה יש לי 0 אפסים, ולכן בשורה השנייה חייב להיות 0, 1 משמאל, לפחות 1. אז מה אנחנו רוצים לעשות? לאפס את 2. איך נעשה את זה? נכון? r2 מקבל r2 פחות 2 r1, ואז 2 פחות 2 יהיה 0. מה קורה עם שאר המספרים? מה שיקרה, זה מה שצריך לקרות. הנה, איפסתי. 2 פחות 4 יצא מינוס 2, 6 פחות אה, מינוס 4 יוצא 10. שורה שלישית, כמובן לא נגענו, היא נשארה אותו דבר. עכשיו שימו לב, אין אפסים. 0,1, מה אנחנו רוצים פה? שיהיו לי שני אפסים. הנה 0,1 כבר יש לי, אני צריכה עכשיו לקבל כאן 0. איך אני אעשה את זה? אהה, שימו לב, 4 ומינוס 2, נכון? 4, ועוד פעמיים מינוס 2 ייתן לי 0. אז מה הפעולה שאני צריכה לעשות? R3 יקבל, R3, ועוד פעמיים, R2. זה יבטיח לי שה-4 הזה יהפוך ל-0. ואז מה היו לי? שני אפסים בשורה השניה, השלישית. מספר האפסים גדל, בואו נעשה את זה, והנה מה יוצא לנו. ה-A4 מתאפס וה-A9 עושים פעמיים עם 10, ומקבלים 29. זהו, קיבלנו מטריצה מדורגת. אין אפסים, 0, 1, שני אפסים. רגע. אבל את הארבע הזה יכולתי בקלות לאפס גם עם השתיים הזה. תארו לכם לרגע שאם במקום מינוס שתיים פה היה יוצא לי שבע. למה לנסות לאפס את 47? אפשר לאפס את 42 שכתוב לי פה למעלה. מה קורה אם היינו עושים את זה? אז בואו תסתכלו. במקום לעשות R3 מקבל R3 ועוד שני R2, אני אעשה R3 פחות פעמיים R1, כדי שה-4 יתאפס עם ה-2 שמסומן בצהוב. ותסתכלו מה קורה. אהה, הנה הפעולה. אכן קיבלתי פה 0, אבל ה-0 הזה, שכבר השגתי אותו, או כבר היה לי אותו מראש, אני צריכה לעשות אפס ועוד פעמיים שתיים, או פחות פעמיים שתיים. מה אני אקבל? מינוס 2. Mm. השגתי את האפס הזה, קלקלתי את האפס הזה. לא עבד לי. המספרים האלה, לא, האפס הזה לא נשמר לי. לכן, קצת קשה לדרג מטריצות, נכון. אי אפשר סתם ככה לעשות את הפעולות כרצוננו, ולהגיד, הנה מספר, נהפוך אותו לאפס. כי הרעיון יהיה לא רק לאפס את מה שאנחנו רוצים, אלא לשמר על האפסים שכבר קיבלנו. האם תמיד אפשר לדרג? האם תמיד אפשר לקנן? על זה נדבר בשיעורים הבאים, ולכן נצטרך להישאר טיפ-טיפה במתח. תודה רבה.